ניסיון להסביר ביקוש מושרה. האמת היא שהערוץ יוטיוב הזה תוכנן להיות למשהו אחר, הוא תוכנן להסביר על מודלים מתמטיים בעיר, אבל יצאה שאלה כבר עכשיו על ביקוש מושרה, שזה שאלה יחסית מתקדמת, אז בואו ננסה להסביר ביקוש מושרה בלי להיכנס יותר מדי לעומק. אני מזהיר שאני הולך להיות פשטני, אני הולך להשתמש רק בבסיס של מתמטיקה אורבנית, לא באמת בדברים. והשאלה הראשונה היא, ביקוש למה? מה זה ביקוש מושרה? אז התשובה היא שביקוש מושרה הוא ביקוש לעיר, למה שקורה בעיר. ובואו נתחיל לחשוב על זה רגע. אנחנו מתייחסים עכשיו לעיר עם המעגלים שסביבה שהולכים וגדלים, ויש לנו באיזשהו מרחק את הפרוור. הסיבה שיש ביקוש מושרה, או שיש פה ביקוש, זה כי יש אנשים שיש להם צורך לגור, לעבוד בעיר ולגור בפרוור. בואו נחשוב שנייה למה יש להם את הצורך הזה. אוקיי, באופן עקרוני יש הרבה מאוד דברים שגורמים לאנשים להתקרב לעיר או להתרחק מנה. אנחנו נסתכל כאן רק על שתיים, על עלות שכר הדירה למטר ועל עלות הנסיעה לעיר. ברור לנו שבאופן עקרוני, אם אנחנו מחברים את שני הגרפים האלה, אנחנו נקבל גרף כזה. זה העלות הכוללת של מי שרוצה לגור במטר מסוים, בגודל דירה מסוים, ולנסות לנסוע מינימום. אתם יכולים לראות שלגרף הזה יש איזושהי בטן במקום מסוים, כמובן שהבטן הזאת היא תלויה בבן אדם עצמו, בעדפות שלו. אבל בואו נחשוב על כל אלה שעומדים בפקקים, הם למעשה הקבוצה הזאת, שלא יכולה לגור בעיר כי שכר הדירה גבוה מדי, ולא יכולה לגור רחוק מהעיר כי עלות הנסיעה גבוהה מדי, ולכן יש איזשהו מרחק שבו הם נמצאים. בואו נניח שלמרחק הזה יש איזשהו קאפ עליון עבור בן אדם. כלומר, אני אגיד למשל שאני לא מוכן לשלם מעל המחיר הזה. אם זה המחיר המקסימלי שאני יכול לשלם עבורו, זה האזור שבו אני יכול לגור. רק בין הטווחים האלה, בין הרדיוס הזה לרדיוס הזה. אני לא יכול לגור ממש במרכז העיר, כי שכר הדירה קטלני בשבילי והדירות יאלצו להיות קטנות מדי. אני לא יכול לגור ממש רחוק מהעיר, כי עלות הנסיעה תהיה גדולה מדי. איפשהו באמצע תהיה לי פשרה בין גודל הדירה והמרחק שאני צריך לנסוע. עכשיו בוא נחשוב מה יקרה לגרף הזה אם נוריד את עלות הנסיעה. כלומר, אם נפתור את הפקקים, אם נוסיף נתיב, ברור לכם שהגרף של עלות הנסיעה ירד לכאן, ולכן הגרף הזה למעשה קיבל בטן כזאת, ולמעשה נוסף שטח נוסף של אנשים שעד עכשיו מסוגי לא יכלו להיכנס לעיר, ועכשיו כן. אנחנו קודם היינו מוגבלים ברדיוס מסוים, וכעת אנשים נוספים שנמצאים ברדיוס חיצוני יותר, גם הם יכולים להיכנס לקבוצה הזאת שמעדיפה את העיר במחירים האלה. צריך לשים לב שהרדיוס הזה גדול יותר, ולכן השטח שנמצא כאן הוא שטח הרבה יותר גדול. כלומר, אנחנו רואים שלא משנה איך נפתור את הפקקים, ולא משנה איך נגרום לנסיעה להיות קלה יותר, מעצם זה שנגרום לנסיעה להיות קלה יותר, אנחנו דוחפים לעיר מחדש עוד ועוד אנשים, וכתוצאה מזה הפקקים יעלו חזרה והקו יתאזן חזרה קרוב לקו הבסיס שבו הוא היה כשהוא ידחוק חלק מהם החוצה. זה רק חצי מהסיפור. בואו נחשוב עכשיו על מה קורה לעסקים. אוקיי, קצת קפצנו. החלק השני שמעניין אותנו הוא העסקים. בואו נחשוב רגע על מחיר מוצר ללקוח בעיר. המחיר יתחיל מהמחיר שלו כאן.
ככל שאנחנו מתרחקים מהעיר, יעלה לנו למעשה המוצר, המחיר של הנסיעה שלנו אל המוצר וחזרה, ולכן ככה יראה הגרף של המחיר בתלות במרחק. אם אני נמצא כאן, המחיר של המוצר הזה הוא מאוד גבוה. בואו נחשוב עכשיו שוב על מצב של מחיר מקסימלי. נניח שלקוחות מוכנים לקנות את המוצר רק מתחת למחיר הזה. כלומר, מי שהולך לקנות את המוצר בעיר זה בעיקר אנשים שנמצאים בעיר, פחות ופחות שמתרחקים, וכשהגענו לנקודה הזאת, מעבר לה לא יהיו לקוחות שייסו אל העיר כדי לקנות את המוצר. אוקיי, שימו לב שהשיפוע של הקו הזה גם הוא תלוי בכמה פקקים יש לנו בדרך. מה יקרה לנו אם אנחנו נפתור את הפקקים, אם אנחנו נאפשר לאנשים לנסוע יותר בקלות? השיפוע של הקו ירד כלפי מטה, כלומר זה יהיה המחיר שלו בעיר, אבל זה יהיה המחיר שלו במרחק מהעיר. ושוב אנחנו רואים שמה שקרה זה שהגדלנו את כמות האנשים שכדאי להם להיכנס לעיר ולקנות את המוצר הזה. אבל מה עוד עשינו? מה שעוד עשינו זה העלינו את הרווח של החברה שנמצאת בעיר. כלומר, כשאנחנו מורידים את הפקקים, אנחנו גורמים ליותר חברות להצטופף בעיר. חברות בעיר צריכות נגישות של אנשים מבחוץ. ככל שאנחנו מעלים את הנגישות, ככל שאנחנו מגדילים את הרדיוס, יהיו יותר חברות בעיר. התוצאה של שני הדברים האלה היא מאוד פשוטה. בואו נפתור את הפקקים בנתיב מסוים, למשל על ידי הוספת 200 כבישים. התוצאה תהיה שיהיו יותר אנשים שגרים מחוץ לעיר, יותר עסקים שנמצאים במרכז העיר. חכו כמה שנים ותגלו פשוט יותר אנשים שנוסעים מפה לפה. כי אנשים יעבירו את המגורים שלהם החוצה, ועסקים יעבירו את הנוכחות שלהם פנימה. זה בבסיס מה שקורה בעיר, והסיבה שכל פעם שאנחנו מנסים לפתור את הפקקים, אנחנו למעשה רק גורמים למצב יותר קיצוני להגיע. אני לא נכנס פה לדברים של הגידול בעיר כתוצאה מהגידול בשטח ושל עוד דברים שכרוכים במודלים האלה. אני מתכנן שערוץ היוטיוב הזה בהמשך יכיל חומרים שאני מפרסם באתר שלי כרגע בניסיון לכתוב ספר. האתר יש לו את השם בו לפה, XYZ, אם אתם רוצים לעקוב אחרי זה. החומרים יהיו באנגלית, הסרטון הזה הוא סקיצה בעברית בלבד. תודה, להתראות, אני הייתי יובל קרמי. ביי.